אני חושבת שהמקום הזה תמך בי בתקופה הזאת. שלום, אני מאי. אני בנה עצמדר 7 חודשים. אני חושבת שזה מקום שאפשר רגע לעצור ונותן לי את האפשרות להתבונן בעצמי. אני חושבת שכל המרכיבים כאן, כל מה שקורה כאן, ממש מאפשרים את זה. לא פגשתי את זה בשום מקום אחר. אני חושבת שהרבה פעמים אנחנו רגילים פשוט לפעול, בלי להבין מה אנחנו עושים ולראות מה אנחנו עושים. אני חושבת שיש כאן אנשים שרוצים לחיות את החיים שלהם לא על אוטומט, שהם רוצים ללמוד, שהם רוצים להבין. האנשים כאן הם לא באמת כל כך שונים מכל האנשים בעולם. אנחנו לומדים ביחד, ואין אף אחד שיודע או צודק, בלי נכון או לא נכון. אם מישהו היה אומר לי שהוא רוצה לבוא להתנדב כאן, הייתי אומרת לו לשאול את עצמו האם הוא מוכן לפגוש את עצמו בעוצמות הכי חזקות שאפשר. גם עם הדברים שקצת פחות נעים להרגיש או פחות נעים לחשוב, הכל פה הכי אמיתי וגולמי שפגשתי. אם מישהו מחפש מקום מעמיק, זה לגמרי המקום.